רק נקודה אחת עניינה את הרב. הכבוד של האישה העגונה, הכבוד של האנשים האלה שברחוב שאין מי שידאג להם. היה אכפת לרב מכל יחיד ויחיד. העיקר כדי שעוד יהודי ועוד יהודי יהיה לו תחושות יותר טובות, יהיה לו הרגשות יותר טובות. יהודים שהרב ראה שהם היו נהנים להצטלם איתו. הרב היה עומד שעות ומצטלם עם אנשים. כדי להציג חיוך מיהודי, הרב היה מוכן לתת את כל מה שיש. הרב שפחד שמורשת יהדות ספרד תיעלם, המורשת שדיברה עם כל יהודי, נתנה לכל יהודי את הקשר בין הלב שלו לבין הקדוש ברוך הוא. הרב בשביל זה הקים את המוסד ואליהו, כדי לדאוג שיהדות ספרד תימשך, כדי להקים משם רבנים שיפארו את יהדות ספרד, רבנים שילכו ילכו לכל יהודי ויהודי, יגביעו אותו, ייתנו בו, ירימו אותו מבחינה רוחנית, יפתחו לו צוהר לאביו שבשמיים. בזמן הלוויה של הרב המצומצמת, עמדנו אני והרב משה בנו של הרב, הבטחנו לו שאת המפעלים שלו אנחנו נמשיך, את ישיבת דבי אליהו שהוא כל כך אהב, ולא זכה לראות בבניינה. כשהרב הלך לעולמו, איבדנו את השולשלת. כדי שהמורשת שלנו תמשיך, אנחנו כולנו צריכים להיות שותפים, כדי שיוכלו לגדול במורשת המפוהרת של יהדות ספרד.